כן, נדבר היום על ההלכות הנהגות תשעת הימים וגם בשבוע שחל בו, כי הזמן מצומצם. מהלילה אנחנו הספרדים לא אוכלים בשר, אשכנזים כבר מאתמול בלילה, אבל אנחנו ביום ראש חודש היה מותר. עכשיו יצא ראש חודש, אסור לאכול בשר, והוא הדין תבשיל שיבשל בו בשר. חוץ מאדם חולה, או אישה מעוברת, מניקה וכדומה, זה מותר להם. עכשיו, זה הדבר היחיד שמוגבלים אנחנו מהלילה הזאת. אבל להתקלח, להתרחץ, כל שאר הדברים שאנחנו צריכים לעשות, יעשה האדם כרגיל, בלי שום שינוי. ועד רבה, לא יעשה איזה חסידות שיש לה לפעמים תקנה, כיוון שיש אנשים שגופם, אם הם לא מתקלחים, יש לו ריח, כל אחד הטבע שלו, אז יש לו ריח לא טוב, ואי אפשר להתפלל כשהם, גם יש כאלה הולכים למקווה, לא תמיד במקווה המים נקיים, לפעמים לא מחליפים אותם, לא כן מחליפים, אבל יוצא משם עם ריח לא טוב. כאן זה מפריע לאנשים להתפלל, אסור להתפלל כשיש ריח לא טוב. הוא אולי לא מרגיש, אבל אחרים מרגישים. מוסף שעושה להם צער, גורם להם תקנה. כי זה ארטס. עכשיו לגבי כביסה ולגבי מקלחת. האשכנזים נוהגים מאתמול בלילה כבר. לא מחליפים קדים, לא מתקלחים, לא מחפשים, לא כלום. אנחנו, ספרדים, מותר לנו. היום, הלילה, מחר, יום שישי, שבת ודאי גם כן. מוצאי שבת, אחרי ההבדלה, כבר חל הדינים, כל הדינים של השבוע שחל בו תשעה באב, חלים כבר ממוצאי שבת. מהם ההלכות המגבילות? אחד, אסור לאכול בשר וגם לשתות יין. שתיים, אסור ללבוש בגדים מכובסים. שלוש, אסור להתקלח במים קצת חמים, אלא רק עם מים פושרים או קרים. וגם ארבע, אסור לכבס. אסור לכבס אפילו שהצטברה כניסה. משבת, מערב שבת, כל זה תכננו כבר ביום שישי לכבס מה שצריך, כדי שלא יצטרכו במוצאי שבת לכבס בגדים. אבל מי שיש להם תינוקות, או אדם קשיש, חולה בר מינן, וכדומה, שצריך להחליף בגדים מדי פעם, לאלו לא החמירו, כיוון שזה לא נקרא כניסה של תענוג. אלא זה לצורך, צורך יהיה מותר. ולכן, השתדלו להכין בגדים בשביל כל השבוע. אם זה חולצות, מכנסיים וכדומה. לגבי בגדי זיעה, בשאלה נפוצה. נכון שיש מחמירים שגם בגדי זיעה, גופיות, תחתונים וגרביים, מחליפים כבר ביום שישי, כל חצי שעה מחליפים כמה, מכינים בגדים בשביל כל החמישה ימים הבאים עלינו לטומאה. אבל מעיקר ההלכה, בגדי זיעה אין איסור לכבס אותם. מותר לי לכבס אותם בימי השבוע שחל בו, כי זה בגדים שהם לא בשביל תענוג, זה בשביל צורך. כי הגוף מזיע, וגם הימים חמים, בפרט כאן באזור גוש דם, אזור מהביל, כן, שאין הרבה אהבלים, אהבלים נמצאים בהפגנות, אבל לא בקיצור, צריך להקפיד בזה, להיזהר בזה. עכשיו לגבי כל שאר הדברים, בואו נראה אם מעיקר ההלכה, מה מעיקר ההלכה? מעיקר ההלכה
תדע שכל הדברים הללו לא אסורים אלא דווקא בערב תשעה באב. אבל כל הימים שלפני כן, עיקר ההלכה מותרים. לכן מרן השולחן ערוך, תשימו לב, שהוא כתב את ההלכות, כתב נהגו, הוא לא כתב שזה אסור, אלא כתב שהמנהג, וגם לגבי אכילת בשר, הוא כתב שכל מקום יעשו לפי מנהגם. למה? כיוון שמעיקר ההלכה אסור אכילת בשר רק בערב תשעה באב. לכן יש הרבה שתמהו על התימנים, מפני שיש להם מנהגים אחרים, הם נוהגים כדעת הרמב״ם. דעת הרמב״ם, כמו כל הראשונים כתבו את זה, לא רק הרמב״ם, שמותר לאדם לאכול בשר אפילו בערב תשעה באב בבוקר. אבל מהצהריים היו כבר מקבלים עליהם את דיני האבלות, מהצהריים הם מפסיקים לאכול בשר. אם אכן עלה, יהיה מותר לאלה שנוהגים כמו הרמב״ם, רק אלא מה? נכון יותר שכאן בארץ ישראל אנחנו שינינו את המנהג. מה פירוש? לפי הספרדים, אכילת בשר אסורה רק בשבוע שחל בו. אבל בארץ ישראל כתב הרב חידה, מרן כתב כל מקום יעשה לפי המנהג שלו. שיר את זה פתוח. הרב חידה כתב, בארץ הצבי, בארץ ישראל, צבי היא לכל הארצות. בארץ הצבי נהגו שלא לאכול בשר ממוצאי ראש חודש, מהלילה. מליל ב' לחודש אב, שנכנס אב למעטים ושמחה. ואז, לכן לא אוכלים בשר. אז יש דברים אחרים לאכול, לאכול שקדים, אגוזים, לאכול בשר. לא פחות מהבשר של היום. וכן, אז זה הדרך. הוא הדין עוף. אין הבדל בין בשר לעוף. למה? כל דבר הטעון זביחה. זביחה זה שחיטה. כיוון שעוף צריך שחיטה, אז הוא בכלל גם כן ההגבלה של אכילת בשר. אבל דגים, אפילו דגי טונה, או איזה דגים שיהיו, שהם כל דג שוקל 50 קילו, 100 קילו, חצי טון, אונייה שלמה, לא משנה. דגים אין שום הגבלה. יש דגים שהם כמו בשר. אבל העיקר היה משום בשר, למה? כמו שהוא היה קרב על גבי המזבח. אף על פי שעופות לא קרבות על גבי המזבח, אבל תורים בני עונה, ראינו בתורה, שהיו מקריבים. תורת העניים. לכן אנחנו נמנעים לאכול בשר בימים הללו. עכשיו לעצם ההלכה. המקור, נמנה מסכת תענית. הלכה, נמנה שמה אומרת, נחלקו לגבי כביסה. מעיר רב שישת ורב נחמן. הרב נחמן אמר, אסור לכבס רק מה שילבש. אבל אם רוצה לכבס ולקפל אותם, לשמור אותם בארון, אמר רב נחמן שמותר. באה הגמרא בסוף המסקנה, אחר כך שישה, שאסור אפילו לחפש, לקפל ולהשאיר בארון. למה? כן, שהוא יראה, או האישה תראה, שהיא כביסה מספיקה, והכל מסודר, ואני מסודרת. מקום מעולן ומבואץ ונמצא בארון, אז יוצא נחת רוח. בימים האלה אסור להיות צמחים. לכן גם כן, מסע ומתן למשל. אדם מחפש דירה, מצא איזו דירה מעניינת. יכול לשבת, ללכת לראות, לבדוק, לראות אם זה מתאים, לא מתאים. צריך שיפוצים, לעשות שיקולים, כמה צריך להשקיע, כמה צריך לשלם, כמה צריך ללוות, כמה צריך לפרוע. זה כן, אבל לחתום ולשלם, לא. למה? כיוון שאחרי שהוא לחתום, שילב, אז הוא שמח. הולך הביתה, שמח, גם הולך לישון, מבסוט, רגוע, יש לי כבר בית, יש לי ככה. וכן, משא ומתן שיש בו שמחה.
הוא קונה, רוצה לקנות איזה סחורה. כשצרה, שטן מביא בימים האלה מחירה. עושים מחירה. הוא אומר, לא, את יודעת איזה בגדים משגעים. גם מי שלובש את זה נהיה משוגע. אז יש בגדים משהו, צעקה אחרונה. אז, וכל אחת מקדנה והרדתה, הולכים לקנות. אמר לי, אחד יש לאשתו בבית 36 שמלות, שהיא לא לובשת אותן בכלל. מעולם לא ראה אותן עליה, אבל נמצאים בארון. וקונה עוד. זה מחלה. כבוד הרב, זה לא טוב. מחלה. מה טוב? יש לה רק 36. רק 36. זה טוב, הרב. בסדר. בקיצור, איך שיהיה, זה העניין, לכן לקנות דברים שיגרום להתמוח ושמחה, צריך להימנע. זה לא בשביל הימים האלה. כי בימים אלה צריך להיזהר. אז ההלכה כרב ששת, שגם נכבס ולהשאיר. והוא הדין יותר מזה, גזרו גם כובס, שהוא במכבסה. בא אליו גוי, מזמין עצור כביסה. עצור. אפילו לגוי אסור לכבס. אבל מה כדחולים, או למשל בתי רפואה, שולחים לו למכבסה כל מיני, דרך כלל יש להם מכבסות שלהם. לפעמים מצוי שבמרפאות וכל מיני מקומות, מרפאות חוץ או מרפאות פרטיות, שולחים לאיזו מכבסה, מותר לו להפעיל אותה. וזה לצורך חולים, מותר יהיה לעשות כן. הרמב"ן כתב לגבי החלפת בגדים בשבוע שחל בו תשעה באב. יש לנו כעת עוד בעיה, ממוצאי שבת, איך שיצאה שבת, אחרי ההבדלה, כל ההלכות ששבוע שחל בו, חלות. שזה אומר, מעיקר ההלכה אסור לאכול בשר, ואסור להתקרח במים חמים, אסור להיכנס גם ג'קוזי וכל מיני דברים של תענוג, וכן אסור יהיה לכבס ממוצאי שבת. אז אותה מתחיל להיות מוגבל. הרמב"ן נשאל מה הדין לגבי אדם שאין לו אלא חלוק אחד, זאת אומרת חולצה אחת. אמר, אפילו אין לו אלא רק חולצה אחת, אסור לו לכבס. אז חול, אם היא התלכלכה, איפה שהתלכלך, היא נקות, כן, זה איטיב. אבל חיבוס, ואפילו חיבס מקודם, ללבוש אותו, אומר הר"ן, אסור. לכן, בשבוע שחל בו, שנה, צריך לשים לב של ללבוש בגדים, מספיק כמו מכנסיים וחולצות, בגדים חיצוניים. אחרי שנכבסו, מכובסים, ללבוש אותם לחצי שעה ולהוריד אותם, לשים אותם בארון. לזכור זה לבשתי. אבל כל שכן בגדים חדשים, אסור ללבוש. אז לא, לא יעשה כן. בשבת זו, מותר ללבוש בגד חדש. דוגמה, אין לו מספיק חולצות, יש חולצה חדשה, רוצה השבת ללבוש אותה, לכבוד שבת קודש. יותר טוב שיעשה את זה ביום שבת עצמו. זאת אומרת, בערב שבת, ילבש בעוד יום, ילבש חולצה רגילה, שאפילו מכובסת, מותר. אבל ביום שבת עצמו, כדי להרוויח מהברכות, וגם לצאת את החובה על איבא דכולי עלמא, יכול לקחת את הבגד וללבוש אותו. אגב, היה לגבי ערב שבת זו, היה הבדלים קיצוניים בין האשכנזים לבין הספרדים. האשכנזים היו נזהרים בערב שבת זו, שבת חזון, יום שישי זה, לא, יש כאלה לא היו מתרחצים בכלל, חוץ שטיפת פנים, ידיים ורגליים. ויש גם פנים, אמרו שלא, קושי, ידיים ורגליים, כאילו שהם מתחתכים, אז הולכים בעפר, מצוי, רגליים מעלות אבק. לא אמר להם אברהם אבינו למלאכים ורחצו רגליכם. אז ועוד, אפילו בגדי שבת לא היו לובשים. לובשים בגדים פשוטים שבפשוטים.
ואחרי זה שבוע שחד בו לובשים בגדים קרועים, ואותו בגד שקרא לאוריכם על אביו או על אמו, היה לובש אותו. והיו, זה, אחרי זה באו חכמים ואמרו, טעו, לא לעשות כן. אז לכן כל דבר שאדם רגיל בערב שבת לעשות אותו כל ערב שבת, אם זה שמפו או כל מיני דברים אחרים, הכל יעשה כרגיל. הוא עדין גם להתקלע במים חמים. אז מים חמים, נכון שבימים אלה חם, אנשים לא מתקלחים במים חמים. אבל יש מצווה, צריך לדעת שיש מצווה בערב שבת, להתרחץ עם מים חמים, כמובן בגמרא. עושה ברבי יהודה ברבי אלעאי, שהיו מחממים לו גיגית של מים, והיה לוקח גיגית ושוחץ בה פניו, ידיו ורגליו, מתעטף בסדינים לבנים, ודומה למלאך משרת. אז אם כן יש עניין גדול, כן, להתרחץ בערב שבת במים חמים, לא חמים הרבה, חמים קצת. ובזוהר הקדוש כתב באורך על עניין להתקלח במים חמים ביום שישי. כתב הזוהר שיכוון שהוא מתרחץ, יש תפילה שאנחנו אומרים אותה קודם שמתרחצים בספר של אורח צדיקים. ושמע, מה העניין? בערב שבת מתעוררים החיצונים, כיוון שעומדת שבת להיכנס. והם לא רוצים שייכנס שבת, רוצים להפריע. ובפרט, שחט אדם הראשון אירע ביום שישי אחר חצות היום. לכן, השטן עושה כל אשר לאל ידו להפריע. אחרי אדם צריך, כתוב בהלכה, להראות אותות חיבה בבית ולהיות רגוע ולא לכעוס. אפילו שבני הבית כועסים, שטוב. כל יום שישי. לאחד כמה וכמה יום שישי זה. צריך לשמור את עצמו. לא לכעוס ולא לכתוע. והיה מעשה בגמרת, רבי מאיר, ששמע על איזה שני שכנים, שכל ערב שבת היו רבים ביניהם. מה עשה רבי מאיר? הלך, שכר, חדר, מולם, בדירה, מול הדירה שלהם. הם ראו את רבי מאיר, הם מפחדים, לא מתקוטטים. שלוש שבתות נשאר שם, נעשה שם, ולא התקוטטו. עד ששמע את השטן אומר, ואי דאבקר רבי מאיר דהרוג אברהם מביתה. אוי לא לשטן. שרבי מאיר גרש אותו מהבית שלו, אבל זה היה הדירה שלו כבר, המייל, הכתובת שלו הייתה שם. אז לכן יזהר האדם בערב שבת לא להגיד. אז יש ועוד, הם מתעוררים כדי לקטרג. ולמה? כיוון שגם גיהנם שובת. שעה קודם חצות היום. מתי זה חצות? רבע לאחת, אז ברבע לשתים עשרה, ואפילו חמש דקות קודם, שעות זמניות, 20:40, 11:40. ויש מי שאמר שגם שעה קודם, אחרי 4 שעות, כך פשט הדברים בספר שם מאמרי רשב"י, רבנו ארי עצמו כתב כן. זאת אומרת שעתיים קודם חצות, היום. פוקקים את גיהנם, הוא שובט ממלכה, הוא לא עובד. ועל זה אמר רבנו ארי, שאומרים בשני וחמישי, אל מלך יושב על כיסא רחמים. יש 1,000 שעות בשבוע, 31 שעות, 24 שבת, ועוד 6 שעות של יום שישי, ועוד שעה קודם, קודם חצות, מתחילה הארת שבת, שעה קודם חצות. אותם 1,000 שעות, המלך יושב על כיסא רחמים, הוא התנהג בחסידות. לכן,
שטן מתעורר, הוא רוצה דווקא להילחם. מה יעשה האדם? אומר ואלוהי, ילך למקווה, יתרחץ, ויפתח את הברז של המים קצת חמים, ויתרחץ. למה? ביכוון. יש אש למעלה שנקראת שלהבת יה. כמה אותיות יש בשלהבת? חמש. אחד קרא לידה שלו שלהבת. חמש. קבעית, היא תהיה קבעית. ביות כעוד שתיים, נהיה שבע. שבע אותיות. יש שבעה שמות שאינם נמחקים. תלויות בשלהבת יה. כל אות כנגד שם. הוויה, אדנות, אל, אלוקים. אחר כך יש לך שדי צבאות. נו? אקיה. שבע שמות שאינם נמחקים. והן תלויות בשלהבת יה. כשאתה רוחץ במים חמים, תכוון שעשן או שטן ועץ הרע שדבוק בך, סוף אותו המים חמים האלה שלמעלה, לא אלה. והתבטל, התבטל מעליך. בפרט עכשיו, בשבוע הזה, שאנחנו ימי תשעה באב, אז הם מתגברים, רוצים להתגבר, צריך להכניע אותם. אז עד הבא, ביום שישי זה, כן התרחץ, כן מים חמים. אחר כך תשתוף במים קרים, לא משנה איך מה שטוב לך. אבל יהיה קצת מים חמים, מעט, שכדי לקיים דברי רבותינו. אפשר שנייה אחת? כן. לא, פניו, ידיו ורגליו זהו? ואז קרים? לא, מה זה פניו ודבר? מתקלח כל הגוף, מה אתה תשגע אותו באמצע המקלחת פעם, להגידו זה מדבר עם השדים. תעשה מה שאתה רוצה. גם במוצאי שבת הרב... מה? אנחנו לא מדברים כעת על ערב שבת, אל תכניס נושא אחר. כי אנשים מתבלבלים. אסור לשאול שאלה ממקום אחר. אז עכשיו, מה קורה? צריך להתרחץ. אז אדרבה ואדרבה. על ידי שאתה רוחץ, אתה מסלק את המזיקים, והם לא יכולים עליך. ואז יבוא בזה הכל על דרך טובה ונכונה. כמו שאמר הזוהר, אנחנו צריכים אותה היום. כך כתב מארי ברונה, גדול רבני אשכנז, כתב, כשהייתי, ראיתי את מהר"ם מינץ ומהריו, שני גדולי העולם של אשכנז, חופפים ראשם במים חמים בערב שבת. למה עד אז? לא היו מתרחצים בכלל, עד שראה את שני גדולי העולם, מהר"ם מינץ ומהריו, שהיו חופפים את ראשם, וכן, הלך ופרסם ואמר להם שיהיה מותר ואין בזה שום בעיה. בא הגאון רבנו חיים פלאצ'י במועד לכל חי, ואחרה אחריו הגאון הבן איש חי, שניהם כתבו כאחד, שכל דבר שאתה רגיל להתרחץ ולעשות ולחפוף ביום כל יום שישי, תעשה אותו גם ביום שישי, זה ואל תשנה. ומי שמשנה חס ושלום פוגע בכבוד השבת. לא יודעים, גם בגדי שבת. לא ישנו, אז היו כאלה שהיו משנים, כל מיני דברים אחרים משונים היו עושים. אכן, אין לשנות כלל והכל יהיה על מקומו בשלום. זה לגבי מקלחות ורחיצה. אז ההלכה, מעיקר ההלכה, הגמרא מובא שאסור רק ביום תשעה באב, זה מהלילה מתחיל, מיום רביעי בלילה עד חמישי בלילה, אסור להושיט אפילו אצבעו במים. עד כדי כך. אבל הנה חילנו, ביום תשעה באב, מי שהתלכלכה ידו בבוץ, בטיט, או חליף לתינוק, ודאי שמותר, מותר לחוץ. זה משהו אחר, זה לא רחיצה לתענוג. מה שעשו, רחיצה לתענוג, אבל רחיצה לא של תענוג, שניקיון, מותרת. גם אדם, שעות מכבודכם, הולך להתפנות וכדומה, צריך לחוץ, אם הוא יתלכלך,
היה ללחוץ, צריך ללחוץ, אסור להתפלל, אסור להזכיר שום פסוק, שום דברי תורה, אם הגוף שלו מתונף. וכן הבגדים גם, צריך להחליף אותם. אחרי כל זה, זהר האדם נעשות כל ערום, נעשה ודעת, כל בחוכמה, מתבונה ובכל מלאכה. באשכנז, אמרתי לכם, היו מקפידים מראש חודש. בספרד רק שבוע שחל בו, זה מנהגים אחר. מעיקר ההלכה רק יום תשעה באב. אחר כך גם הריף הרמב״ם, ראביה ורמב״ן וכולם כתבו ורעבד שכך ההלכה היום כיוון שישראל נהגו. זה מנהג, מנהג ישראל תורה. אז כתב על זה הרשב"א, מי שמשנה את המנהג כתב מילים חריפות, כי כתבו לו איזה מכתב שאחד רצה להקל בשבוע שחל בו כל מיני דברים. קרא עליו פורץ גדר ישכן ונחש. אמר תיזהר בגחלתם של חכמים, חכמי ישראל גזרו מה שגזרו, אנחנו נקבל עלינו. למה? כיוון שבימים האלה נשרף את המקדש עליו הלהבות. והאחד והקדוש ברוך הוא גלה ממקומו ובוכה כל לילה, הקדוש ברוך הוא נראה פורשת. שלוש משמרות טובי הלילה, כל משמרה ומשמרה מתחלפים המלאכים ברקיע. הקדוש ברוך הוא יושב ושואג כערי ואומר אוי לי שהרבתי את ביתי ושרפתי את החלי והגליתי את בניי לבין אומות העולם. שנאמר, זה פסוק, אדוני ממרום ישאג, מעון קודשו ייתן קולו, שאוג ישאג על נביהו. אומר בשמעון, למה אמר שאוג ישאג? אחד על בית ראשון, שני על בית שני. איי, אז הוא בוכה וצועק, אפילו הקדוש ברוך הוא בוכה, ואיתו כל מלאכי השרת, כתוב בזוהר הקדוש, עד יש 390 רקעים למעלה, כמניין שמיים, זה מרחקים אדירים. כולם בוכים מדי לילה בלילה, גם הלילה, מחצות הלאה. אז, כן, עוד חודש היום, אבל בכל זאת, אחרי החצות כבר נהיה חול, לכן צריך להיזהר. לכן אשרי האדם שקורא את תיקון חצות, גם בלילות וגם בימים. צריך, יש לנו את חמישי, יום שישי לא אומרים, ביום, בלילה אומרים, חמישי בלילה, יום בלילה בעזרת השם, מוצאי שבת, וכן כל לילה ולילה אומרים תיקון חצות. רק ביום תשעה באב, בצהריים כבר מפסיקים. שם באב, אם תראה מישהו אומר קינות אחרי החצות, תגיד לו, לא אומרים קינות. קינות זה ביום תשעה באב עד חצות. יש לו את כל הלילה, שיגיד תיקון חצות כל הלילה. חזור על זה 100 פעמים. אבל לא ביום אחר חצות, לא. אלא יקרא דברי נחמה. עוד מה היה לנו לומר, אז בערב שבת, לא ישנה ממנהגו, יעשה הכל כמו שכתוב רבותינו שצריך לעשות. עכשיו, מה עושים בהבדלה שצריך לשתות יין? אני שואל אתכם, מה דעתכם? עושים כרגיל. שותים יין? כן. הרי אסור לאכול בשר. זה בשביל מצווה, מצווה של הבדלה. מצווה? מה? זה לא מה? זה לא לתענוג לאופן של... מה זה קשור תענוג? גם מי שאוכל בשר ולא לתענוג, הוא לא אוהב את זה, אבל הרופא אמר לו לאכול את זה. או שאמרו לו, הדיאטני אמר לו שזה בריא, אתה צריך לאכול כל יום בשר. אז הוא לא אוהב את זה, אז מה? זה לא קשור אם הוא אוהב אותה, הוא מתענה. מצווה. אה? שם מצווה. הרי גזרו שלא שותים יין ולא אוכלים בשר, מה? מצווה זה הרי מצווה, כן. אה? זה לא להנאה. זה אתה מוציא מהראש שלך. תגיד, זה הסבר שלי.
זה לא כתוב. נו. תאמת, תחשב עוד משהו. נותנים לו בשר סינתטי. מה? נותנים לו בשר סינתטי. מה בשר? סינתטי. מי מדבר על סינתטי? עכשיו אתה... אני שאלת אותך הבדלה, עושים על בשר סינתטי? ואף מחקרו. נו, נו. אז בואו אני אגיד לכם. תגלית חשובה מאוד. והפוסקים, שני גדולי העולם, עמודי העולם הספרדים, הגאון, רבי יהודה עייש, במטה יהודה, והחברו, רבי, חיים בן בנישתי, בעל כנסת הגדולה. שניהם כתבו שיש טעות מפורסמת אצל האנשים. שאסור לאכול בשר ואסור לשתות יין. אומר, יין לא כתוב. כתוב, לא אוכלים בשר. מהלילה אסור לאכול בשר. אבל מי שרוצה לשתות יין, שותה. וכתבו בפירוש, שהם ראו כמה וכמה גדולי ישראל שהיו שותים יין. יש כאלה, היו שותים יין אפילו לרפואה או בשביל למרגוע. כדי להרגע מכל היום, תעיפו כל היום, למדו, עסקו בעבודה, מסעים מתנים, אז זה כבר הראש נהיה... אז בואו נשתה יין, קצת נרגע. אז יין, לא היה גזרה על יין, היה גזרה רק על בשר. וכך הגאון לשדה חמד, הגאון גדול, אסף כאמיר גורנה. למעלה מ-20 פוסקים, וכתב שאין איסור לשתות יין בשבוע שחל בו. וכך היו גדולי ישראל רואים, ולא היו אומרים שום מילה ושום מאומה לא היו אומרים למי ששותה יין. לכן יש הבדל בין אכילת בשר לבין שתיית יין. השתיית יין, וכאן שזה לצורך הבדלה, ודאי שותה יין. האשכנזים, יש להם מנהג שלא שותים יין. מה הם עושים? עושים הבדלה על יין, נותנים לאיזה ילד. ילד קטן, הוא שותה טיפה וזהו, שופכים את זה, זה לא יוצא מדי חובה. צריך לשתות לפחות רוב רביעית. אז לכן אנחנו עושים הבדלה רגיל. לא משנה, מיץ ענבים, על מה ש... כל דבר שהוא כשר, שברכים עליו בורא פרי הגפן. כשר לברכת הגפן. ולכן אין בזה שום בעיה בהבדלה של מוצאי שבת זו, הכל רגיל, ולכן השולחן ערוך התיר. תראה יותר מזה, המהר"ל, הרב שכל המנהגים של האשכנזים, זה היה מחמיר גדול, הוא מעצמו כותב, לא ראיתי שאסור, ואני לא, הוא לא הראה דעתו. למה? כי הוא ראה, הם היו נהגים, לא לשתות יין. אז הוא חשש, אם יגיד להם תשתו יין, אז יבואו להתיר דברים אחרים. כי ככה דרך האנשים. אתה אומר להם זה כן, אז אומרים גם הוא כן. או אחד לא שמע נכון, ואמר הרב אמר ככה. אז הוא כן מתחיל להקליט דברים, לשנות דברים. לכן זה דיר בלק. אז לכן המהר"ל לא רצה לדבר, אבל לא אמר שאסור. כתב שראיתי שלא נזהרים בזה. והסיבה, כיוון שבאמת אין בזה בעיה. הרמה והגהה, שולחן ערוך, חלק על מרן. כתב ראוי להימנע. הוא לא כתב למה. הוא ראה בעיר שלו, היו אנשים נמנעים. אז ראוי להימנע. לא, טוב. אז היה דבר שככה היה. אבל בכל אופן, יש לנו... שורה של פוסקים, כולם כותבים שראוי להימנע. כן. מה הוא שואל? בירה. מה אתה מכניס בירה באמצע? מוצאי שבת אתה שותה בירה? מי שותה בירה? שותים יין. הגפן. למה אתה משנה? הוא שואל קבוע. קבוע? שבוע הבא. אני לא מבין אותך, אם יין מותר, אז בירה יהיה אסור? אה? ועכשיו השאלתי על כל סוגי משקאות החריפים. תביא את כל הרשימה, ואני אתחיל להגיד לך מה כן ומה לא.
מה רצית ממני? כן, אתה לי אתה מתרגם. כן, תרגם. בקיצור, זהו, עכשיו מה עם ערב תשעה באב? ערב תשעה באב, יש מחלוקת הפוסקים, עד חצות היום ודאי מותר ללמוד תורה כל רגיל. מחצות היום ואילך, יש שכתבו לא ללמוד תורה, למה? לא בגלל שאסור ללמוד תורה בחצות, אלא בגלל שהם היו לו מעיינים בכל מיני סוגיות, ואז הראש שלו כל הזמן עסוק בהלכה הזאת, מותר, אסור, לא הלכות שבת, אבל הלכות היום. הלכות שבת, הלכות, אני יודע מה, כל מיני הלכות אקטואליות. אז היה הולך, אחר כך הולך לעיין מספרים, ומתוך זה ימשיך, וגם בתוך תשעה באב הוא יעשה כן. ואסור ביום תשעה באב, לא בלילה ולא ביום, כל היום, אני לא יודע על מה סומכים היום, חצי יום עושים, חצי, אין חצי. מתחילת הלילה, ועד למחרת בלילה בסיום הצום, אסור לנו ללמוד תורה. למה? פיקודי ה' ישרים משמחי לב. ויש חשש שלומד תורה, בדווקא, שחס השלום, לא יקחו את זה המשחיתים. כיוון שביום הזה, כתב הגאון לבן איש חי, ולי שם לבן הארי ועוד, השטן מתגבר באותו יום בר מינן. זה הזוהר כתב, פרשת וישלח. רבי שמעון בר יוחאי כתב על, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, אומר רבי שמעון, שזה היה כנגד יום תשעה באב. ועל כן לא יחלו בני ישראל את גיד הנשה, דרש רבי שמעון, את תשעה אב. את גיד הנשה. וגם נתנו רמז, גיד הנשה, גיד כמטריה 17, את אמור זה יוצא, החיות ג' זה בתענית אסתר, את ג' אדר, אחר כך יש לך שם גם ג', זה ג' בתשרה, צום גדליה, וכן זה הדרך, עשו כל מידה. ויוד זה עשרה בטבת, וכדומה, מקיצור, על כן לא החלו בני ישראל את גיד הנשה, ואז התגבר השטן, מה האסון של הדבר? אז אני אספר לכם סיפור שהייתי ילד. בתור ילד, הייתי פעם באיזה בית הכנסת בירושלים, לא רחוק מבית הכנסת שהרבא היה מתפלל. לא, משום מה, לא יודע, היה שם איזה בר מצווה של חבר, מה, לא זוכר. והיה, מתפללנו שם, וראיתי, היה שם מנורה מעניינת מאוד, שכתוב שם על שמות הקודש. והיה שם 365 שמות של מלאכים. שבתי, עמדתי, קראתי אותם, אני רואה בין שמות המלאכים סמך מן. מה הוא עושה כאן? טוב, אז עמדתי, אולי זה טעות, אולי זה לא טעות, זה ככה. בא אחד, אמר לי, אולי איזה מיסיונרים כתבו את זה, מה מיסיונרים קשורים עליו, אני לא יודע. קיצור, שאלתי את אבא, אמר לי, תעזוב את זה, אני יודע, כן, זה לא בשבילך. אחר כך, תמיד. טוב, אחר כך, באמת, קדמנו קצת, וראינו בזוהר הקדוש כתוב, מפורש, שהם 365 מלאכים ממונים על 365 גידים שבגוף, וכנגדם הם ממונים על ימי השנה. כשסתם שנה ממוצע 365 יום, לפי השמש. והיה השטן, היה בהתחלה מלאך קדוש, סמיך מה. מלאך קדוש, כמו כל המלאכים הקדושים. וכשבא לברוא הקדוש ברוך הוא את האדם, הוא כתרג. מה אנוש כי תזכרנו, בן אדם כי תפקדנו, והייתו עוד איזה ג'מע, אלה שהיו עם בלעם. עוד שמות אחרים שמצילן, עין זין א' ועין זין א' ל' וכן עושה הדרך. בקיצור, אז הם כתרגו. ומאז השטן ירד ממדרגתו ונעשה יצר הרע, הפך להיות רע. והוא לקח לו יום בשנה את יום תשעה באב.
וכנגדו איסור אכילת גיד לנשה. תראה בתחילת, כשאתה קורא את ערב מצוות, איך נתחיל? מצוות פריה ורביה, זאת המצווה הראשונה בתורה. מצוות מילה. אחריה, שלא לאכול גיד לנשה. הלב הראשון בתורה שכתוב, פרשת וישלח, לפי סדר התורה. זה הלב הראשון. האחרון מה זה? לכתוב סדר תורה. ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, המידע, בני ישראל, סימן בפיהם. עשה הסותן, יאי, עברת כאן המערך קדוש, כן, אז הוא שייך למערכת. אבל הוא יצא ממדרגתו, הוא יצא מכיוון אחר. ולקח לו את יום תשעה באב, וביום הזה הוא שולט. זה הסיבה, אומר הזוהר, שביום הזה אנחנו לא אוכלים. כי מי שאוכל ביום הזה, והוא בריא, הוא נותן כוח לסתרה אחרה. לכן ביום הזה אסור לשמוח, בשבוע הזה גם אסור לשמוח, לא רק זה, מעכשיו. כשנכנס אב, ממעטים בשמחה. כל דבר של שמחה לא לשמוח. כי זה ימים שבהם הם שולטים, ואם אתה שמח, אתה נותן להם עוצמה. בזה שאנחנו לא שמחים, הם מתבטלים. אז יוצא כמו לאביכם, אבן, לא יבוא ולא יהיה, שבעה ימים, אסור לו לצחוק. כתוב, אפילו לקחת ילד קטן בחיקו, אסור, שחק איתו, שיח דעתו מהאבלות, התחיל לצחוק. קום לשבת ולהתבונן מה קרה, שהשם עשה לו דבר כזה. אז עכשיו יוצא שזה ימים לא כך טובים, כמו שאמרנו. והם, כמו שכתב הזוהר הקדוש על הפסוק, ותצפנהו שלושה ירחים. ירחים, מי? זה משה רבנו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, רמז יש כאן בפסוק על שלושה חודשים בשנה, ותמוז אב וטבת. טבת בחודשי החורף, תמוז אב בחודשי הקיץ, שבהם השטן מנסה להתגבר, ואנחנו צריכים להיזהר ממנו, לשמור. ולכן באו חכמים ואמרו שבתשעה באב אסור ללמוד תורה שלא מענייני דיומא. זאת אומרת, רוצה ללמוד הלכות שבת, רוצה ללמוד גמרא, רוצה ללמוד תהילים, רוצה לקרוא פתח אליהו, טעות, אלה שקוראים פתח אליהו. אנחנו לא אומרים להם כלום, כי הם לא ישמעו, אבל אם שואלים אותנו, אומרים להם אסור. אסור לקרוא תהילים. תפילה אתה מתפלל. תפילה פעם, גם תפילה לא היו מתפללים. מה היו עושים? כל קצר. היו באים לבית הכנסת, מתחילים ישר מיוצר. ככה היו. ותפילים לא היו מניחים, אלא בבית. אז היו מניחים. אז היו באים ואחר כך, ואחרי זה גומרים את העמידה, מוצאים ספר תורה ומייבדים ובוכים על היכלי אל כיומה ולילה ואומרים את כל הקינות, כל משה העם, איכה זהב יועם, כל גדלו המוננו, נפלו עטרת ראשנו, וכן זה הדרך. אז היו קוראים כל הסדר הזה. אחר כך באו חכמי הקבלה ואמרו, אדוני, בתפילות אל תיגע. סדר התפילה תתחיל מההתחלה עד הסוף, בלי פתח אליהו. מתחילים את הסדר של התפילה מאלוקנו ואלוקי אבותינו, ואלוקי זכרון טוב מלפניך, מנחה מתחילים מלמנצח, תגיד וינון, למנצח, וכן כל הפרקים של פתאום הקטורת והסדר, הכל על נכון. והסיום אותו דבר, חוץ מבידוי לא אומרים ביום תשעה באב. למה לא אומרים בידוי? שני טעמים יש. טעם אחד זה יום של די, והשטן מתעורר. אם אתה תגיד בידוי, אז הוא יתגבר. נדע, תורף, הוא אומר, רשמנו, בגדנו, הנה, טח. ואז עולה למעלה ורוצה לגזור על גזרות, לא עליכם. לכן אמרו, עצור. טעם שלי, שעתיד להיות שמחה. כתוב הפסוק, קרא עליי מועד, לשבור בחוריי. זאת אומרת שהבאב זה מועד, ועתיד להיות יום חג, לא רק יום חג. כל החודש הזה נקרא אב,
עתיד להיות עם לכל המועדות, כך אומר המדרש. אז אם כן, לכן אנחנו ביום תשעה באב לא נגיד וידוי. אבל צד שני, צריך להיזהר, לא ללמוד תורה. מה כן לומדים? יש הרבה מה ללמוד, הרבה מאוד. בשביל כמה וכמה תשעה באב לא הולכים. יעבור אותו לששון וצמחה. אז יש לך, אם זה מגילת איכה עם פירוש, אם זה לקרוא את הקינות עם הפירושים שלהם, יש היום ברוך השם את הספר נחמת ציון, שיש שם פירושים על הזה, זה איזה מדרשים, אדם בוכה שקורא אותם. מעורר את האדם להבין מה הוא אומר. וכן יש לך שם את מדרש איכה, מה זה, לאורך ולרוחב, זה לוקח כמה שעות ללמוד אותו. ילקוט שמעוני, יש הגמרא בגיטין, מסכת גיטין, כל המהלך של החורבן, קמצא ובר קמצא וכל הפירושים שיש שם מסביב. יש לך גם לאורכם הלכות אבלות, שאנשים לא יודעים אותם. מעלה מ-50, 60 סימנים בשולחן ערוך. יש. בלי סוף, מה זה עונן? מתי זה נקרא עונן? זה דבר מצוי, יום יום. אנשים לא יודעים מה לעשות. ואין מי שיודע להגיד להם פסיקת הלכה. איך עושים, מה עושים עד הלוויה? איך עושים לוויה? מה זה סדר לוויה? ולמה עושים לוויה? כל ההלכות האלה, צריך לדעת אותן. כי זה נצרך לכל אדם באדם, שלא יבוא ולא יהיה. אבל צריך ללמוד את זה. מתי? ביום תשעה באב. זה היום שבו החכמים היו פותחים את הספרים ולומדים את ההלכות. וכן יש לך הלכות תשעה באב בעצמו, שאתה צריך ללמוד. אז לא חסר מה ללמוד. פותח אליהו ולומד אותה. יפה מאוד. אתה מדקדק באחם, מדקדק בקריאת שמע. זה לא הזמן. היום לא קוראים פותח אליהו. היום תקרא מגילת איכה. תקרא הלכות תשעה באב, תקרא הלכות אבלות. צריך לדעת מה עושה אבל, מה הוא מוגבל, מה זה שלושה ימים הראשונים, למה שלושה ימים הראשונים הכי קשים. לא, כתוב. וכן, נעשה הדרך. מה זה השירה? מה זה השלושים יום? מה זה 12 חודש? כל זה ימים קשים למת. אתה יודע מה הוא עובר? אנשים משווים בבית אבלים, אוכלים ושותים, ועם בשר ויין, מה לא אוכלים שם? ויושבים אפילו מספרים סיפורים, וכל אחד מספר כמה הוא היה צדיק, כמה משוגעים, לא נורמליים. אין אפילו חסיד שבחסידים שלא עובר מה שעובר, מה שכתב רבי שמשון מאסטרופולי, שאיכשהו נפטר, השלושה ימים הראשונים הולך בדרך של חוש, ויש 850 אולמות מלאים כלבים טורפים, זה לא כלבים, זה יותר מנמרים, יותר מאריות, מתנפלים עליו. ואם היה לו תורה, הולך מלאך ששמו יהושע, וכותב על מצחו אתה, ולוקח אותו ביד, ויש לו נר שעבה בידו, מאיר לו את הדרך כחושך. אז הוא לא ידע, הוא נופל בין הכלבים, בין החיות הטרף. טורפים אותו, אוכלים אותו. הוא צועק, אבל מי יענה לו? שלושה ימים בדרך עד בית דין של מעלה. זה שלושה ימים הראשונים. פעם אבא נכנס לבית של אבלים במינה, ואותם אנשים אוכלים עוף, איך אוכלים? הוא אומר, המת אוכל שם עקרבים. אוכלים אותו הנחשים, אלה יושבים אוכלים פה. ויצא חוצה בחוסר רצון, בצער גדול. אז אם כן, כאן צריך להבין שזה לא פשוט. הרי זה גם הגוף בקבר נבלה, מתבלה, אז יש צער לנשמה, והנשמה נמצאת על הקבר שבעה ימים, היא לא זזה משם. אחר כך היא עולה, ביום השביעי היא עולה למעלה. ואפילו היה חג באמצע, יום כיפור, שבת, איזה יום שיהיה. שבעה ימים היא נמצאת שם, והיא סובלת, ורואה מה שקורה לגוף, היא בוכה עליו, כי היא דוקה איתו. למה? במה היא זוכה לגן עדן?
על ידי הגוף. הגוף הלך לבית הכנסת, הגוף ישב למד תורה, הגוף נידד שינה מעיניו, הגוף הצטער בצער יום הכיפורים, צער תשעה באב, צער חורבן בית המקדש. אז הנשמה היא על ידו, היא זוכה למה שהיא זוכה. ואומנם סייעה בעדו, אבל היא שחלת איתו, אז היא כואב בעדה. ובינתיים הגוף מתבלה במינה, ועד 30 יום, אין לך מת שלא נחקר עד 30 יום, אחרי זה מתחיל, מי יודע מה שקורה, שם שמו. אחרי זה, מי 30 עד י' בית חודש, כל אחד לפי מזה לו מה שהולך איתו, ואז קורה מה שקורה. צריך ללמוד את כל ההלכות האלה, למה זה הלכות ששייכות לאבל. היום אבלים, לא. הולך, יש ברית מילה, הוא הולך, הוא אומר, זה מצווה, הוא ברית. ויש שם מוזיקה, הוא שומע מוזיקה, לא אכפת לו. אבא שלו מת, הוא תוך שנה. הוא אומר, היה לפני כמה שנים, מי שהיה לו על אב ואם תוך שנה, לא עליכם, היה מכניס את הראש שלו בתוך החור שלו בבית, ולא יוצא משם, לא הולך לשום מקום. לא לשמחה, לא לחתונה, לא לשום מקום. היום הכל מותר. הוא אומר לך, תהיה מרצה. תהיה מרצה. תן לו את המגש בראש, מרצה. ואשר על כן, ללמוד את ההלכות האלה. זה היום קובע. אז אכן, ביום תשעה באב, לקרוא מגילת איכה. כן. ולקרוא אותה עם פירוש. גם נשים, רק נשים, אם יש לא תפטפט, שיקראו תהילים אחרי הצהריים. כן. אבל עליו אחי, ודאי שלא, לא ראוי. נקראו אחרי הצהריים, צריך לקרוא דברי נחמה. פותחים ספר ישעיה, כל הפרקים שמדברים על הנחמה. נחמו נחמו עמי, ויש על זה פירושים, לקרוא את הפירושים על זה. מדרשים של נחמה, מה עתיד אחרי שהוא לבנות את ירושלים, מה עתיד להיות, זה לחזק את האמונה בבניין בית המקדש. אז ככה, אדם עולה, מתעלה, זוכה להגיע, לאן שלהגיע. אז כל ההגבלה זה עד מוצאי תשעה באב. מתי יוצא הצום? אז עכשיו, לגבי התפילה, כל אחד יעשה לפי המנהג של המקום שהוא מתפלל. למה? כיוון שיש הרבה מקומות שנוהגים בבוקר לא להניח תפילין. זה המנהג הקדום. המנהג הקדום היה, כיוון שכתוב לשום לאבלי ציון פאר תחת אפר, פאר זה תפילין, פאר כחבוש עליך. אז אם כן, ביום שעה ואב, די מנהג תפילין. גם האבל בר מינן, ביום הראשון של האבלות, לא מניח תפילין. אבל עכשיו השתנה העולם, מה זה השתנה? באו חכמי הקבלה ואמרו שצריך להניח, אז יש הרבה בתי כנסת ששם הנהוגים כן להניח תפילין. אומר, כרגיל, שחרית תפילה, שחרית רגילה. אז הנה לכם, יעשה איך עושים בבית הכנסת שם. ולא ישנה, אחד יהיה עם תפילין, אחד בלי תפילין, זה לא תתגודדו. זה מתחיל להיות איסור של לא תתגודדו. וכן, יש מצב שלפעמים יש בתי כנסת שרק אחרי הצהריים או במנחה הם מנהים תפילין, ואז מה קורה? הוא בא, הוא הניח תפילין בבוקר, במניין א', אבל במניין ב', לא הניחו. אז אותם מניחים במנחה. והוא בא לשם, וכולם עם תפילין, והוא בלי תפילין. זה לא נכון ככה לעשות. צריך להיות כמו כולם. אלא מה תגיד, יניח תפילין פעמיים? אז מה יצא כעת ביום תשעה באב הוא פעמיים מניח תפילין? לכן, כל אחד יתפנה מקום קבוע. וישים לב מה קורה בבית הכנסת, הוא יעשה איתם. לא יעשה שונה. ולא יהיו חלק כך וחלק כך. זה ממשיך להיות כך. אז לכן ישים לב, האשכנזים עדיין נשארו במנהגם הקודם שהם לא מניחים בבוקר, מניחים במנחה.
מה הם עושים? מיד שנהיה חצות היום, מגיע הזמן מנחה, היום זה בסביבות 1:12 דקות, 1:15, הם הולכים בית הכנסת, עם תסיצו תפילין, מנהים תפילין, מוצאים ספר תורה, קוראים בהיכל, והפטרה, ואחר כך שוקד לנחמה, נחמו נחמו עמי, תפילת מנחה, פעלים תפילת מנחה וכו' וכו'. עכשיו עוד הלכה, צריך לדעת שביום תשעה באב, אנחנו אומרים, נחם השם אלוקנו בכל התפילות, גם בערבית, גם בשחרית וגם במנחה. המנהג היה אמנם מחוץ לארץ, שלא היו אומרים, רק במנחה. אומרים, תראה, מארדן של חוץ לארץ, כתוב שאמר במנחה, אומרים נחם. היה גרסה גם, יש כאלה אומרים רחם, קום להם. אבל אנחנו אומרים נחם. אז נחם אומרים גם בערבית. אומרים, זו תפילה שמכניסת האדם לרגשה, מה זה יום תשעה באב? כי אתה אשר בעיר שצרתה, בעיר שאתה עתיד לבנותה. אמר כתוב על יחי לירושלים, הנה, ויבלעו הלגיונים מה שעשו לה על ירושלים, והנה עד היום. כמה מסגדים, כמה כנסיות, בתוך העיר העתיקה. הר הבית עצמו נמצא ביד זרים, בארונות הרבים. וכמו הטיפשים האלה שהולכים עם נעליים, מטיילים בתוך הר הבית, מצטלמים ועושים כל מיני תנועות. מה זה? מה זה הדבר? אוי ואבוי, את המקדש נהרס, זה לא פשוט. אחד ביום הזה, יום קשה מאוד, זה יום של אבל, יום שצריך לקרוע, שלא ראה את הר הכותל ואת הר הבית 30 יום, שמגיע לשם צריך לקרוע את החולצה שלו, לומר את הפסוק, בית קודשנו ותפארת קודשך היו מדבר, ציון מדבר היה את ירושלים של עמה, בית קודשנו ותפארתנו אשר הלכו אבותינו, היה לשרפת אש, כל מחמדנו היה לחורבה. אז כאן התפלל השם יתברך, שרחם עלינו. אז ממנה יוצא איפה? שבין תשעה באב גם, יזהרו לא לצאת ולא ללכת לטייל, אסור לטייל. כי אז את המקדש בוער, והדין שולט בלילה הזאת, סכנה גדולה. לכן אדם לא ישחק ביום הזה, לא יצחק, לא ילך לטיולים. כאלה יוצאים ברחוב, כאלה הולכים בכותל, חושבים מצווה, איזה מצווה הולכת לכותל? אותו הדבר יש כאלה הולכים לבית הקברות. מה אתה הולך לבית הקברות? הוא לוקח איתו תהילים, לוקח איתו. נכון, היה מנהגם אז, היו הולכים לבית הקברות. מה היו הולכים? חסידים אשר מעשה. היו קוראים שם קינות, היו בוכים, היו מתפללים, אבל לא היו מבקשים את בקשות, לא מתיקים מרות, לא עושים את זה, לא יום של בקשות. זה לא יום שמבקשים שום בקשה, לא בפתיחת האחד, לא בכלום. תאר לך, אפילו פתיחת האחד בשחרית, מה אנחנו אומרים? קינות! לא אומרים שום פסוק. זמנם היו נוהגים, ולא פתח תהמת ותקרא. היו שמים את הספר תורה על הארץ. מוציאים אותו ומכסים אותו, עטוף שחורים. כולם בוכים בשעה שמעבירים אותו. מיידלים, שמים אותו על התיבה וקוראים קינות. איזה קינות קוראות את הלב. ואחר כך מעלים לתורה, לא אומרים בכבוד. אלא אומרים, כהן יעלה, לוי עולה, שלישי עולה. זהו. הוא לא אומר בכבוד, לא כלום. ואין מי שברכים, ואין אף כבוד ביום תשעה באף כנן. הרי הצהריים, במנחה, אפשר. מי שברך לא, אבל השכבה אפשר לעשות, אם יש נפטר באותה שנה או באותו יום, הנה חינמי, עושים לו השכבה. אבל אפילו, זה לא יום של בקשות ותחנונים. אז היה מנהגם שאפילו קדיש תתקבל לא היו אומרים אותו. באו חכמי הקבלה ותקנו לו מה תתקבל, אבל צריך לזהר דבר אחד. שעניין אחד צריך לזהר בו, קדיש תתקבל בהלכה, אין לומר תתקבל על הקינות. זאת אומרת,
מה הסדר? אני עובר על שחרית. שחרית, אתה מתפלל שחרית על הסדר, גמרת, חזרת את ספר תורה להיכל, אומר עד נערות בבל, מלווה את הספר תורה, וקורא אשר יושב ביתך, ובא לציון, קדיש תתקבל. אחרי זה בית יעקב, גומר עד עלם לשבע, חוצים את התפילים, אסור לומר קינות עם תפילים. תדעו עוד דבר, זה הרבה לא שמים לב, מניחים תפילים, ונשארים עם התפילים וקוראים קינות, אסור. תוציא את התפילים, קפל אותם, את הרצועות, תכניס אותם לכיס, ואז תתחיל להגיד קינות. קינות צריכים לשבת לארץ. אז לא יושבים על, הספסל כרגיל. וכן זה הדרך. עכשיו, מה עם קדיש התקבל? עכשיו, בלילה יש לנו בעיה. למה? בלילה הוא קורא את, תפילת ערבית. אסור לנגן, קרא אותה כמו אבל, וקורא, ואז אומר את הקדיש, ואומר את העמידה. עמידה אמרנו כבר מה צריך לומר, יש שם גם נחם ותשכון, אומר נחם, וחותם, מנחם ציון בבניין ירושלים. יש נוסח של אשכנזים, מנהם ציון הוא בונה ירושלים, וזה לא עושים כך. למה? אין לחתום בשני דברים. ככה הגמרא אמרה, נפסק בהלכה. אין חותמים בשתיים, חותמים באחד. אז מה אני חותם? ברוך אתה השם, במקום בונה ירושלים, מנהם ציון בבניין ירושלים. זה אותו דבר, זה אותו אחד. אותה בקשה. אבל לא מנחם ציון, הוא בונה ירושלים, שני דברים. אחד נחמת ציון, והשני, בניין ירושלים. אחר כך, בלילה, הוא אחרי העמידה, הוא אומר חצי קדיש. הוא מה אומר את הקינה? בלם זה יבקיון וילינו בניי. דרך הרב ביתי נשרפו ארמוניי. וכל בית ישראל יהגו בגרוני, יבכו עשר אפה, אשר שרף אדוני. וכן הלאה, אומר עוד שם בלנצר, עוליה, חמישה דברים קשים, אך אומר, ואיכה ישבה בדד הכונן וקורא מגילת איכה. עכשיו צריך לדעת עוד דבר. יש הרבה אנשים, מה עושים? הם באים בית הכנסת, הם אוהבים לשמוע את הקינות. המנגינות מזכיר להם את בית אבא. אז הוא קורא את הקינות, מבסוט מהחיים. הרי זה מגיע אחד בורח, טיפש, מטופש. עיקר החיוב הלילה והיום לקרוא מגילת איכה. זאת אומרת, דבר ראשון זה איכה. אתה רק קוראים קינות קודם, בשביל לעורר את הבכי, שאדם יקרא איכה בבכייה. ואז קורא את המגילת איכה, בלי ניגון, אלא בכל בכי ונהי. ואז הסיום כמובן קשה, שם המפלה יותר את ראשנו, כולי. ואחרי זה, עכשיו לא אומרים קדיש תתקבל על זה. בלילה אמרת איכה, לא אומר קדיש תתקבל. אז אומר, פסוקים, יש קינות, סדר של קינות צריך לומר, ואז אומר איזה פסוקים של נחמה, ועל פסוקים של נחמה אומר החזן, קדיש תתקבל. אחרי זה אומר שיר המעלות, בשוב השם ישירה ציון, ואומרים קדיש, יש למה מי שיש לו מת, צריך לומר עליו קדיש, ואז עלינו לשבח. אותה דבר בשחרית. בשחרית אמרנו כבר, אנחנו מתפללים את הסדר כמו כל יום, ואחרי עלינו לשבח מתחילים את הקינות. אבל לא כל בתי הכנסת ככה דואגים, הרבה בתי כנסת, מה הם עושים? מיד אחרי העמידה, חזרת השעץ, מוציאים ספר תורה, נכון? ואומרים קינות. ואת ההפטרה גם קוראים אותה בכל נהי ובכי, פסוק פסוק. כאלה גם מתרגמים אותה בשפה של אותה ארץ. היה בלדינו, היה בערבית, היה בכל מיני, פרסית, היה... היום השתנה, המנהגים הרבה השתנו. בכל אופן, שמה יחצות בעיה. למה? מתחילים להגיד את הקינות. אז על הקינות לא אומרים קדיש התקבל, אבל צריך קדיש התקבל. אז לכן, יותר נכון שיגידו אשרי ובא לציון, רק המילה, הפסוק ובא לציון לא אומרים. למה?
בגלל הפסוק, ואני זאת בריתי, אותם אמר השם, אין אומרים ברית על קינות. זרגים אותו, כמו בית אבי, מוליכם, אלא אומר, ואתה קדוש, שאתה ירוץ ישראל, וקרא לזה את זה באמר. ואז אז אומר, קדיש תתקבל, צריך לזכור, לא אומרים תתקבל על קינות, ולא אומרים קינות עם תפילין, ועיקר הקינות זה מגילת איכה. זה קודם לכל הקינות. עכשיו הקינות שיש לנו במחזורים, כתבו אותם גדולי ישראל, כמו אביבש, אביסברששם, ועוד, הרבי דוד קמחי, דוק לחוק רחשו, שם הרמז את שמו, דוד קמחי, ועוד. אז אם כן, מכאן נלמד האדם, כאן מוצר הסכם. ויש הרבה, רבי שלמה בן גבירון, בארץ שפן רובי, וכו', עפר שחן נפשי, אדם שכתבו אותם גדולי ישראל. לכן, אדם מדקדק. מי שנוהג בתשעה באב, הכל כהלכה, כל השנה יהיה שמח. לא יהיה לו צרות כל השנה. אז לא לבקש בקשות, אחד האחד ולא עושה, אלא. האוויר גם במנחה, קול קצר ולעניין, כמו שצריך. עכשיו לא לצייר את הציבור. 20 דקות אחרי השקיעה, צריך לאכול. אז התפללו ערבית עם השקיעה, יגמרו תפילת ערבית, יגידו קריאת שמע, אנחנו לא עושים, קוראים קריאת שמע, מיד טועמים מה שיש. ואז הולכים, אחרי שטעמנו, הולכים, יוצאים ומברכים, ברכת הלבנה. דוד מלך ישראל חי וקיים. צריך להביא את הנעליים. למה אתה צריך לדבר? יבוא המשיח. יבוא המשיח. חזק וברוך.